אני רוצה לנסות לחזור שנייה לנושא של החגים והמסורת, כי פתאום חשבתי על זה שלא באמת נגענו בנקודה הזאת של... אתה, אני מניחה, לא מקיים את החגים, הזכרת שאתה בא מבית שיש לו שורשים חרדים, אתה לא מקיים את החגים היום כמו שההורים שלך קיימו אותם, אני מניחה, והילדים שלך גם לא יקיימו אותם, סביר להניח כמו שאתה מקיים אותם, ואני מנסה לשאול, האם אנחנו הולכים למקום של קסטומייזינג מבחינה דתית, שאני פשוט בוחר מהתרבות ההודית משהו, הבודהיסטית משהו, ומהתרבות היהודית, ובעצם אנחנו בונים פה איזה חברת עולם לדעתך? האם המגמה היא ללכת לחברה שבעצם מתייחסת בצורה שוות נפש לכל החגים והמסורות, או לחילופין, אנחנו משיירים את הלב של הלב של הלב של המהות של החגים? לא, אני עוד, רק עדות מחיי. עדות מחיי, אני יהודי, ואני נותן תרגום ופרשנות לחגים היהודיים על פי הבנתי. אני לא דתי, במובן שאני חושב שהכליאה של הרוח ושל הפתיחה לעולם בתוך ממסד שאומר לי תעשה ולא תעשה, אני חושב שזה מקפד את החירות שהרוח אמורה להביא לעולם. אז אין לי עניין עם דת, יש לי משהו חריף נגד דת, נגד ממסד, נגד הקיבעון ומה שזה עושה לאנשים. אני מאוד פתוח לרוח ומאוד פתוח לאמונה היהודית, במובן הזה אני יהודי מאוד. אני חושב שאני יהודי לא פחות מיהודים אחרים שחושבים שיש ממסד יהודי והם יגידו מהו. כן, אבל אם אתה מדגיש את המציאות הקיימת, אז בעצם מה זה משנה אם קראו לחג הזה רמדאן, או שקראו לו בשם אחר? משום שאדם הוא שפה. תראי, הדברים האלה שלומדים בכל בית ספר, לפחות אני למדתי, ואני חושב שעוד לומדים תבנית נוף מולדתו, תבנית שפתו, השפה מאוד חשובה לי, המסורת חשובה לי, אני מעיין בה, אני אישית נורא מתעניין בסטיות מהמסורת. אני סבור שחירות זה חשוב, אני חושב שזה יהדות שכופה עליי, כי בעון מחשבתי פועלת נגד הרוח שהיהדות הזו מכוננת במקרא. לדעתי יש פה שגיאה איומה. אני חושב שמדינת ישראל במקום הזה, באופן שהיא פורשה על ידי חוגים דתיים לאומיים, היא אסון ליהדות, כפי שחרדים במשפחה שלי, בשורשים אחורה, היו כאלה שחששו מהצד ההוא, במאה ה-19, שאמרו, אוי ואבוי, שנביא את השקץ הזה, שנביא איזה מין רעיון, אידאה, שהיא תהיה לנו לאלוהים. ולצערי הרב, חלק מהיהדות הלכה למקום הזה. הפכה את המדינה למוקד הכניעה במקום את הרוח. לי יש תחושה, ויכול להיות שזו תחושה תל אביבית, אבל בתור בחורה שבאמת נמצאת גם כאן וגם שם, רוצה להגיד בכל מיני קבוצות וקיבוצים, התחושה היא שבעצם יש חג ראש השנה, אבל כל אחד ראש השנה זה משהו אחר בשבילו. והעמוד שדרה הזה שאתה מדבר עליו, שלך הוא מאוד נהיר, הוא פחות נהיר לדורות הצעירים. הם פחות רואים את עמוד השדרה. זאת אומרת, יש תחושה שאנחנו מדברים כאילו את אותם מילים, את אותה שפה, אבל בעצם אנחנו לא נוגעים. במקום שתל אביב מחפשת דרכה, וקודם אתה ציינת, שבתל אביב קוראים גם בתי כנסת, לא רק אשרמים ולא רק מועדוני לילה, ואני בעד מועדוני לילה שאף אחד לא יגיד, האומן 17 נדד לתל אביב והרוויחו, אין לי בעיה עם זה. אבל יכול לנדוד לתל אביב גם תפיסה של תסתכל על עיסאוויה, תסתכל על השכונה מן השמאלה, לא ממקום מתנשא ולא ממקום שרוצה להרגיש טוב, אלא ממקום שרוצה להיות טוב. ובדרך כלל המקום שרוצה להיות טוב זה המקום שאתה רוצה להיות אתה עצמך יותר ויותר ויותר. עכשיו, גם בתל אביב, יש את התנועה הזאת שאתה מרגיש ריחוק בין מי שאני לבין מה שמוצע לי. אז יש כל מיני פתרונות לפערים האלה, אנחנו לא יכולים לעסוק בכולם. הפתרון שאני מציע, להסתכל עליו ברצינות ולעשות בו מעשה, שמשלב חברה ומדינה, זה להשתמש במערכת החינוך הישראלית, כדי להעביר לומדים תהליכים מסודרים ועם שכל, זאת אומרת שכן עם חיובים של בחינות, עם דברים שמחייבים מערכת לקחת אחריות, לא בלהרגיש טוב, בלעשות טוב. לכן כל התוכניות שלנו כאן הם עם בחינות בגרות ועם כל הסיפור הזה, כדי שאני אהיה חייב להזיז את הממסד, והממסד יהיה חייב להקשיב לי, וזה לא שעשינו טוב באיזה מקום לרגע, לילד, אלא שאנחנו גידלנו דור שמבין את הערך של להכיר את עצמך דרך האחר. אתה יודע, לאורך כל הרעיון איתך עולה הנושא הזה של האחר, של ריבוי פנים, ואני ככה מזהה בין השיטין את בובר, שאני יודעת שאתה מאוד מחובר אליו, וכתבת גם ספר באנגלית, שלצערי עדיין אנחנו לא נהנים ממנו, כי הוא לא תורגם לעברית. ובאמת מה שמעניין אותי בדיאלוג הזה בינך לבין בובר, איך הוא השפיע עליך, איך הוא השפיע על ההתגבשות של מה שאתה היום. כשאני פגשתי את
בובר באופן שהשפיע עליי עמוק, זה היה באמצע שנות ה-90, וזיהיתי משהו שלא ידעתי קודם, את האופן שהוא מחבר את שפת המקרא, עם שפת הציונות, עם שפת הפוליטיקה, וגם עם השפה הפילוסופית והחברתית, ודברים שבדרך כלל בארץ נהוג לראות אותם בנפרד. בובר לא הטביע חותם עמוק על התרבות הכללית. עליי הוא הטביע כי אני הייתי מוכן לשמוע את מה שהיה לו לומר. ומה היה לו לומר? היה לו לומר שבעולם הזה יש קול שקיים תמיד. לכן המקרא, אתה קורא, מלשון קורא, ואתה שומע. הוא שמע את המקרא, עוד לפני שהוא קרא את המקרא מלשון אותיות. ובמקום שבובר קרא את המקרא והביא את התפיסה היהודית שלו, שהייתה מאוד אנטי-דתית, אנטי-ממסד, אנטי-כפיית הדרך עליי, אלא אני רוצה להקשיב עכשיו. הקול שהוא שומע, הקול האנושי יכול לבוא ממך ויכול לבוא ממך ויכול לבוא ממני, הקול בעצם נמצא תמיד. והשאלה איך אתה פותח את הלב לקול. במקום הזה בובר נתן לי שפה. מה שעכשיו אני אומר לך, פתחון לב זה מושג בובריאני. מי הוא האדם הכי מעניין שפגשת? היית בהרבה מאוד מקומות. מי ככה האישיות? אני חושב שטדי קולק, בתקופה, אני עבדתי עם טדי קולק איזושהי תקופה, בזירה הציבורית, מבין האישים, עבדתי עם פוליטיקאים למיניהם, טדי קולק היה מרשים ביותר, אני לא אומר הוא היה טוב לב ביותר, אני לא אומר הוא היה המשהו ביותר, אבל האיש ידע מה הוא רוצה, היו לו כמה דברים נורא פשוטים שהוא רוצה לקדם, ואותם הוא קידם. יש משהו שאתה מצטער עליו? לא. יש קריירה אחרת שהיית עושה, אם היה לך עכשיו עוד משך זמן חיים חדש? לא, התפיסה שלי של החיים זה שהחיים אתה חי במקביל כל הזמן, אני נמצא פה, התינוק, הזקן, החי, המת, כולו ישנו, כך באמת אני מרגיש. לכן השאלות מהסוג הזה של חלופות, התשובה הכנה היא לא. התשובה הכנה היא לא, משום שכל הדברים קיימים ואני בוחר מה לעשות. ספר או מקום שעשו לך את זה? האמת שהמקרא תמיד נמצא איתי, אז ודאי שהוא יטביע חותם, ובדרך כלל הספר שהטביע חותם הוא האחרון שאתה קורא. אני עכשיו קורא עוד פעם, שוב, אחרי 30 ומשהו שנה, אני בטוח שאתה קראת את הספר הזה, זן ואומנות תחזוקת האופנוע. רוברט M. פירסיק. ואני לא מבין מה עשיתי עם הספר הזה לפני 30 שנה, אני לא הבנתי אותו בכלל. יש מין תענוג, יש איזה עונג לחזור לספר הזה במקום שצברתי ניסיון חיים, ואני מבין, וואו, זה מה שהאיש ההוא, שהוא היה בגיל שלי כשהוא כתב את זה, אני מניח, זה מה שעבר עליו, וזה כרגע קורה. עכשיו, בתווך בין המקרא לבין מה שאני קורא עכשיו, יש המון ספרים, הספרים עשו אותי במידה רבה. אני רוצה לאחל לכם שנה טובה, שופקים חדשים מתחדש כל הזמן, ושיהיו לכם מלא קוראים, מאזינים וצופים, ובעיקר שזה יהיה צופים, כי אנחנו בווידאו, ובעיקר שתצליחו לייצר זרם מחודש מהמקום שאתם באים, שזה מקום של אהבה.